המלצה אולי לא פופולרית, אבל זה לא כל כך מעניין אותי. בשיווק שלכם, תקלפו את כל המניפולציות. כשאני אומר מניפולציות, אני מתכוון לדברים האלה שאתם רואים היום כמעט בכל פינה. לצורך העניין, תראו איזה דף נחיתה, וכתוב שהמוצר עולה 2,970 שקלים, אבל רק היום הוא במחיר של 69 שקלים, כאילו הנחות לא הגיוניות. או המבצע מסתיים, או המבצע ל-48 שעות, ואתה רואה את זה רץ חודשיים. חבר'ה, הקהל שלכם לא מטומטם. הוא רואה לכם, הוא רואה את הדברים האלה. עכשיו, גם אם זה מייצר מחירות בטווח הקצר, מה שבכלל לא בטוח, זה בטוח גורם נזק בטווח הארוך. אנחנו רוצים לייצר שיווק וריליישנשיפ עם הלקוחות שלנו, שהוא מבוסס על ערך, שהוא מבוסס על הערכה, שהוא מבוסס על חיבור שהוא עמוק יותר ברמת הזהות. שיווק שמבוסס על זהות זה משהו שמחזיק עשורים. שיווק של מניפולציות זה משהו שאתה ככה אולי עוקץ בקטנה, אבל יש לו מחירים מאוד מאוד קשים בצד של מוניטין, בצד של עסקאות שגם אם הן נסגרות וכסף משולם, אחרי זה דורשים החזרים, והולכים ומלכלכים על המותג. לקלף את השטויות האלה, את הבולשיט הזה. אני יכול להגיד לכם שאני אישית רואה מותגים שעושים את הדברים האלה ויורד לי מהם תוך שנייה, ואני יודע על הרבה מאוד אנשים כמוני שמרגישים ככה, אז אל תסחפו אחרי הטרנדים האלה ואחרי הדברים האלה שככה אתם רואים בכל מקום. תהיו אתם, תשמרו על הכבוד והערך המקצועי שלכם, והכל יעבוד לכם.